يلا تاخدوه. از نفلت على تحت. Pizza. Smaller, okay, okay. يلا غد זה הוא היה בכלל ילד. איפה מה?
שמאלה. ישר. ישר. לאדום, לא לשחור. כן. רוצה רגע לחכות לו? הוא עוד לא ירד את החלק קצר. הוא עוד לא ירד את החלק קצר, הוא רק בהתחלה. כאילו, מה שנרצה אחר כך, מה השעה? מה שנרצה. הוא רק התחיל לרדת את החלק קצר. הוא יעבור. זה מצלם. תוכל לקחת תמונות אחר. מה? אחרי כן, הוא כאן גולש על עיוור. כן, כן, לא רואים כלום. נוראי. וככה עשינו כל איטליה, כן? כן. כל השטונים ככה שם, חוץ מיום אחד. הגיע לי עכשיו המשקף השקוף. זה השקוף, זה חצי שקוף? לא, זה שלי אחד ממש, לבן. אז מאור מגן, מהרוח כאילו? רק לשמש. הוא מגן משמש. כאילו הוא קרינה, לא משמש. הקרינה... אבל גם, גם אם בלי משקף אתה לא רואה כלום. ככה. אני לא רואה כלום. רואים אבל יותר טוב מאשר עם. לא, האמת שאני רואה יותר טוב עם המשקף. מאשר בלי. אז אני לא. לא, אני גם, ברור שלי יותר עם, אבל בגלל הרוח אני מאמין. מה, הוא ירד לשחור? טוב, אין פה יותר מדי ברבורים, נכון? למטה? כן. טוב, אני מתחיל לאט לאט. יאללה. זה טוב. אם יש פיסול אני מתחיל לך. העירה! טוב, אז חווה את המצלמה, חבל על הזמן. מה זה משנה? אחרי זה שיהיה לנו, שנרצה להעביר את זה, סתם יהיה פשוט יותר כבד, ייקח יותר זמן. לא, אבל זהו, אני יורד גם. הנה, הוא לא. איפה? הוא לא פה. הנה, הוא לא. זה זוהר? הראש הבולט שם. נו, אני לא יודע את זה. זה לא נראה לי. לא? לא, אני ראיתי אותו מתחיל לרדת את ה... אני עוד לא ראיתי אותו בכלל בסלוק. אני ראיתי. כאילו, אני ראיתי שהוא התחיל לרדת אותו. עכשיו? לא, מצד שמאל. מה הקשר? באנו מצד שמאל.
לא יודע. יאללה. יאללה, רד. רד. הנה הוא למטה, איך הוא עבר אותנו? מה, ירדת את השחור? ואנחנו מחכים לך, מחכים, ואתה לא בא. הוא ירד את השחור. הוא ירד את השחור. אני בא מסתובב פתאום הוא צועק לי, הוא ירד את השחור. לא רואים כלום. Thank you.
איזה קשה לגלוש ככה? הגענו לחיים טובים, אה? לא, קשה כי גם אין באמת, אין אור כמעט. פה, למטה, פה. פה, בעיה שמאלה. איפה שהשלט? וואי, איזה התרסקות זוהר הביא שם. Папа. איפה רמי? איך זוהר עקף אותו? בוא, שהם לא יעצרו פשוט. שהם לא יעצרו. למה באנו מפה אבל? למה לא?
לא, כלום. שמאלה. מה זה? זהו, מה? לא רואים כלום.